אנחנו באזור רמת הגולן, אז מה אני אעשה? 3 קילומטר, צפונית לחדנס, 150 מטר מחפשים את אזור האקליפטוסים, בשביל לכיוון עין אמפי. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. מעיין עין אמפי, אחד המעיינות הרומנטיים והידוע בקהילת חובבי המעיינות. להתמכר ללב המתפרע, כל האקליפטוסים מסביב, הצל והשמש שמבצבצת, זה אחד הדברים הכיפים ביותר שאפשר לעשות כאן באזור. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. אחד הדברים המקסימים בעין אקליפטוס, עין אמפי, זה המקום הבתולי המקסים, המים הצלולים, הנוף המדהים שיש כאן מאחוריי, אבל אחד החסרונות שלו זה המים הקפואים שלו, ואנחנו עכשיו נבדוק אותם. מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפרקות, אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה. לא כל יום יוצא לך להרגיש את הטבע מסביב. עין אמפי זה אחד המעיינות היפים ביותר שיש כאן ברמת הגולן. יאללה הביתה. אז גם היום ראינו. יש לנו ארץ מקסימה ונהדרת.